בחירות. תהליך הבחירות באומה שמצליחים להרכיב קואליציה, זה רק אומר שעוד לא הגיע מלך המשיח, היא עוד לא לגמרי מאוחדת. היא הרבה יותר מאוחדת מאשר בזמן שנאת חינם. שנאת חינם זה גם בית ראשון, גם בית שני. וגם יותר מאוחדת מאשר בגלות. אבל לא לגמרי. זה לוקח זמן. כשבני זוג מתחתנים, אומר ספר החינוך, יש להם שנה. נקי לביתו שנה, שנה ללמוד, לאהוב. אז אומה זה יכול להיות 100 שנה, 1,000 שנה, אנחנו לא יודעים. וגם כשנכנסנו לארץ בזמן יהושע, גם לא היינו מאוחדים. כל שבט לעצמו. וכשהייתה מלחמה על שבט אחד, הרבה שבטים לא באו. אור ומרוז, אשר לא באו לעזרת העם בגיבורים. לפלגות ראובן, שנשאר לשמוע שריקות הדרים, היה עסוק בבקר, בצאן. גם כשהתמנה שאול, הרבה אמרו, ובני בליעל אמרו, מה שיושיענו זה, אחרי שהוא הציל את יבש גלעד, קיבלו אותו מלך. ואמרו, בוא, נעניש את אלה שזלזלו בו. אמר שאול, לא, חג השם לשם, חג לשם, נוותר להם. חז"ל אומרים, הוא כן צדק, הוא לא צדק. דוד היה מלך אחד, אבל כבר בזמנו היה מרד אבשלום, ורוב העם הלך אחר אבשלום. חז"ל אומרים שבאותו זמן דוד לא היה מקריב כבשה של מלך, אלא כבשה של יחיד. וכשנגמר מרד אבשלום, רואים מתחים בין השבטים. יהודה אמרו שלנו, ישראל אמרו שלנו, ואחר כך מרד בן בכרי, וגם הייתה מלחמה ארוכה, שכחתי, בית דוד ובית שאול. בא אבנר בן נר מבית שאול ואמר לדוד, אנחנו איתכם, אבל יואב לא האמין, הרג את אבנר בן נר. אחר כך הוא הרג את המסע, והוא הרג את אבשלום. מה לא הלך שם?
אז מה שיש היום זה בזול לעומת מה שהיה. והנערים ישחקו לפנינו בגבעון והרגו אחד את השני. ואחר כך היו שתי ממלכות והיו מלחמות בין שתי הממלכות. פעם במלחמה אחת נהרגו 500,000. אנחנו קוראים את זה, אנחנו משתגעים. אז אל תלחץ מה שיש עכשיו. יצאת בזול. מלחמת האזרחים ארצות הברית, 700,000 הרוגים. מלחמות הדת בגרמניה, 8-9 מיליון הרוגים. מהפכה הצרפתית, 1/6 העם הצרפתי נהרג. מהפכה הרוסית, 24 מיליון. מהפכה בסין, 85 מיליון. מדינת ישראל, 93 מקרי רצח פוליטי. האחרון זה רבין. גם 93 זה יותר מדי. גם 3, גם 1. אבל אתה משווה למה מה שהיה אצלם, ובאנגליה, ובסקוטלנד, ובאירלנד, איזה מלחמות. לא מדבר בסוריה. 500,000 הרוגים, 6 מיליון פליטים בחוץ, 9 מיליון נזרקו מבתיהם. אז סך הכל, העם היושב בציון, יש אהבה ואחווה ושלום ורעות. אבל לא צריך להירדם בשמירה, צריך להוסיף. להוסיף הרבה אהבה באומה והרבה אמונה. מי צריך להוסיף? אני, אתה והוא. הרב קוק כותב באיגרת אחת. אחדות, אחדות. זה לא להיום, לא לחלום. אבל כבוד הדדי יכול להיות. אני לא מסכים איתכם. אני חלוק עליכם. אני הולך בדרך אחרת מכם. אבל אני מכבד אתכם. או, יפה מאוד. הכבוד זה הפרוסדור. האחדות זה הטרקלין. אז יש אנשים אומרים, אז אין לנו ממשלה. ודאי שיש לנו ממשלה. כל זמן שאתה לא מקים ממשלה חדשה, הממשלה הקודמת ממשיכה. מה הבעיה? לא, ומקובל אלוקי אמר שערב ראש השנה יבוא מלחמה ונסיתך אחרא וסיתך דקדושה וזה מלחמות. ירגע, ירגע, ירגע. ומקובל אלוקי אמר שיהיו שני בנימין ויהיה מריבה בין שני המדיימין. אבל עובדה שהוא אמר, וזה הוא אמר. אומרים כל כך הרבה דברים, בסוף תמיד דבר יוצא נכון. לרוב דברים. לא, הרמב"ם מסביר בהלכות מלכים, פרק י"א, פרק י"ב, תהליך טבעי. הכל שם טבעי. אל תגיד שהמשיח צריך לעשות ניסים. הוא לא חייב לעשות ניסים. אל תגיד שבימות המשיח ישתנה דבר מנהגו של עולם, חוקי טבע. לא ישתנה. זה תהליך טבעי. מה, אז לא מאמינים בניסים? ודאי שמאמינים בניסים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא עושה ניסים. אבל מה שכתוב ברמב״ם, שזה תהליך טבעי. זה תהליך טבעי, באופן טבעי. יש חילוקי דעות, ולא מסתדרים אלה עם אלה. אז מה אתה רוצה? וחלק הם דתיים, וחלק הם לא דתיים, וחלק הם חצי דתיים.
וחלק הם ימנים, וחלק הם שמאלנים. מה איכה סבר מר? שכחת שבגאולה יש סיבוכים, יש עליות וירידות. לא קראת מה היה בזמן בית ראשון, בית שני. עכשיו זה בי מיליון יותר טוב. הוא רוצה שהכל יהיה שלם. הוא לא מסוגל לאכול שועית חריפה. זה סתם דוגמה תיאורטית. אז תאכל אורז. מה נעשה? הוא סיפר, הרב יהושע בן מאיר, שהיה רב צבאי, פיקוד צפון, אני חושב, במלחמת יום הכיפורים. אנשים היו מרוסקים ורסיסים. נהרגו אנשים, ועוד אנשים, וחברים וכולו. בהזדמנות הראשונה הוא בא אל הרב ציודה, דפק בדלת בשתיים בלילה. הסתכל בחור המנעול, ראה שזה הוא. אמר, איפה המסמך שלך? איזה מסמך? אני יהושע בן מאיר, מהישיבה. כן, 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 אבל איפה המסמך? הנה, אולי הוא מחכה למישהו, צריך להביא מסמך. אני לא צריך להביא מסמך. אני באתי לבקר את הרב. כן, ברוך הבא, איפה המסמך? אין לי שום מסמך, איזה מסמך? איפה המסמך שנתן לך הקדוש ברוך הוא, בו הוא מתחייב לעשות את הגאולה איך שאתה רוצה? הבין את הכל מיד. ועוד לפני שהוא פתח את הפה, הוא ידע מה הוא יגיד. הקדוש ברוך הוא חתם לך על מסמך? לא. אחר כך הסביר לו בריחות. וגאולה יכול להיות עליות ורידות ומשברים וקשיים. הקדוש ברוך הוא חתם לך מסמך? פעם סיפרתי מה שכתוב באוצר הגאונים. סוף סוכה. שבא משיח. איזה התלהבות, איזה התרגשות באומה. במיוחד, בישיבת מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, אמרנו לכם שזה התחלת דגאולה, ולא רציתם להאמין. עכשיו אתם רואים שצדקנו, הנה, בא משיח. בא משיח, בא לכנסת, אומר אני המשיח, מפרקים את הכנסת, הוא מלך. אומר המשיח ברדיו, צריך להניח תפילין, כולם קונים תפילין, צריך להכשיר, כולם מכשירים את הכלים, צריך להתפלל, כל בתי כנסת מפוצצים. אומר המשיח, נמאס מהערבים, פלק, זורקים כל הערבים, וכולם אומרים הלל כל יום. במיוחד, תלמידי מרכז הרב ובנותיה. ואז המצב מסתבר. בלתי צפוי, מלחמת גוג ומגוג. בא גוג, מלך מגוג, עם האמריקאים, עם הרוסים, עם האירופאים, 100 מיליון חיילים, עם פצצות גרעיניות, עושים מצור גרעיני מסביב למדינה, מבקיעים את ההגנות, נכנסים בפנים, הורגים את המשיח, לוקחים את כל עם ישראל בשבי וזורקים אותו במדבר בסעודיה, וכולם שבורים, בוכים, מרוסקים, חוץ מתלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, לפעמים בגאולה יש סיבוכים. מה הסיבוכים זה? סיבוכים זה? הכל ירד לטמיון, הכל נהרס, וזה 100-200 שנות בניין, הכל לא נשאר כלום. תמיד יש עליות, יש ירידות. מה זה להיות ירידות? חבר'ה, אתם לגמרי השתגעתם מה זה? לא. הקדוש ברוך הוא לא אמר שזה תמיד, יש משברים. חבר'ה, השתגעתם לגמרי. יד על הלב. מה צריך לקרות שסוף סוף תודו שזה לא גאולה? לא, זה לא קשור. גם בגאולה יש עליות וירידות. לכו, לכו.
ואז מהלך בלתי צפוי. הקדוש ברוך הוא יש לו משיח רזרבי. לא חשבו על זה. והמשיח הרזרבי מקים צבא אדיר, כובש בחזרה את ארץ ישראל, כובש את כל כדור הארץ, כל האמריקאים, כל הרוסים, כל האירופאים, כובש את כל כדור הארץ. וכולם שמחים, מורים הלל גם בשחרית, גם במדחה, גם בערבית, ובמיוחד תלמידי מרכז הרב ובנותיה שאומרים, אמרתי לכם שלפעמים יש גם הקשיים בדרך, שלא צריך להילחץ על כל פיפס. עיין שם. כמובן, הוספתי כמה דברים אקטואליים, אבל זה מה שכתוב שם. אז לא, מה זה קשה להרכיב ממשלה? זה נקרא בעיות. זה לא נקרא בעיות. הסתדרו ככה, הסתדרו ככה. אנחנו צריכים לחבוט הרבה אמונה, אהבת האומה, אהבת ישראל, אהבת השם, ולחבוט הרבה אמונה בשם, אמונה בגאולה וכולו. זה עבודה שלנו. נדבר על זה הרבה. יומם ולילה, נון סטופ, כל הזמן לדבר על זה. הם יסתדרו שם, יש להם כבר אחרי גיל מר מצווה, הם יסתדרו. אני מתערב איתכם מסטיק עגול, שהם יסתדרו. רק אבל, כל אחד מנסה שיהיה לו יותר, אז הוא לא רוצה וכן רוצה. אני איתך, לא, כן. זה מסע ומתן. הסברתי לאנשים איך קונים מערבים ברחוב. צריך לקנות מיהודים, אבל לפעמים זה רחוק לנסוע לעיר חצי שעה. אתה מסתכל בחנות של הערבים, משהו? הוא אומר, הערבים, אתה רוצה משהו? לא, הולך. לא, בוא הנה. אתה רוצה את זה? נראה. כמה זה עולה? 100 שקל. אתה לא עונה, מתרחק, בוא הנה. כמה אתה מוכן לשלם? 50 שקל. מה, אתה משוגע, 50 שקל, בזה, אני קניתי בעצמי ב-100 שקל. הולך, בוא הנה. 50 שקל. הולך, בוא הנה. ובסוף, 50 שקל. הבנתם את העיקרון? זה מסע ומתן. אותו דבר, מסע ומתן פוליטי. לא, אני לא איתך. הנה איתך. לא, כן, לא, מה? כמה? ככה זה. פוליטיקה זה מסחר. לא מסחר נפשות, נשמות. זה מסחר עמדות. צריך לדעת להיות סוחר. מי שלא סוחר, הוא לא מבין כלום בפוליטיקה. אז מה? נהיה סוחרים? לא נהיה סוחרים. יש גם אנשים, הם לא סוחרים, והם מבינים במסחר. אני מכיר רב גדול שהוא לא סוחר, אבל אבא שלו היה סוחר גדול. וקוראים לו הרב צביטאו. הוא מבין במסחר, מבין. אבל בשביל הוא לא סוחר, הוא רק מפסיד כספו כל הזמן. אבל זה משהו אחר, זה חסד. זה מסחר. ככה עוסקים במסחר, ככה עוסקים בפוליטיקה. לא לקחת ללב דברים. היום הם לא חברים, מחר הם כן חברים, כן מתאחדים, לא מתאחדים, לא מדבר איתך יותר, למחרת כן מתחתן איתו. לא לשים לב. ככה זה הולך. פוליטיקה, עד שיבוא משיח, והיה צדק אזור מותניו, וזה היה משיח. או דוד המלך שהיה כזה, גם שאול וכו', כן. זה הרב צבי יהודה בזמנו אמר, ש...
זה נקרא ממשלת מיעוט. ממשלה צריך רוב. עכשיו, אם יש לך רוב בעזרת ערבים, זה ממשלת מיעוט. ממשלת מיעוט זה דבר לא תקין. לא חוקי, לא זה, לא שלא, חילול השם וכולו. עיין בספרים, הוא מדבר על זה הרבה. אז נקווה שזה לא יהיה. אבל לפעמים עושים גם טעויות. נקווה שלא יהיה, אף על פי שקשה מאוד לנבא בתחום הזה. גם בתחומים אחרים, קשה לנבא. כל פנים, כל המפלגות, כולם אהובים, כולם נחמדים, כולם עם ישראל, כולם, לא לשים לב, מה שמדברים בתקיפות, זה בשביל הפרסום, זה לא, איך אומרים הילדים? סתם, זה לא באמת, זה לא באמת, זה סתם ככה. חושבים שאם ידברו ככה, אז הציבור, זה יעלה להם מניות. לא לשים לב. אנחנו מדברים בדינות, באהבה, אבל יש אנשים עם סגנון אחר. פעם הייתי במילואים, אז יש זמן פנוי. אז רבו. אחד ימני, אחד שמאלני, וזה, אחד אמר לשני, נאצי. אתה אומר לי, נאצי? חבל שנאצים לא הרגו אותך. שנאצים לא הרגו אותי? כך אתה מדבר? כן, כך אני מדבר. פצו. אומר, רגע. ואם אני פצוע תחת האש, אתה זוחל תחת האש להציל אותי? נו, בוודאי, נבלה. איך אתה חושד בי שאני לא יודע תחת האש? מה, אתה לא? גם אני אשחל תחת האש, נבלה אחת. נאצי וזה וזה. הוא אשחל תחת האש והוא קורא לו נאצי. זה סגנון, דיבור. לא לשים לב לדברים האלה. טוב, עד כאן. Thank you.